באמת ככה, למה אתה מאמין? זה באמת ככה. זה באמת שקרית, לא? כן. אבל גם בידיעה סוברים, לא? השאלה, מה זה ידיעה? מה זה ידיעה? מה זה ידיעה? זה הפוך מכל מה שאתה חושב. הלאה. והאמונה היא תמיד רעה משום, והאמונה היא תמיד רעה משום שמהותה היא שקר. להאמין פירושו לשקר. כי זה לא אמת. למה להאמין? זה לא אמת. ואם האמת היא שזה ככה, אז זה ככה. ואם האמת היא שזה לא ככה, אז זה לא ככה. ואם האמת היא שאתה לא יודע... אם אתה רואה שאתה מאמין, אתה לא משקר. אבל למה שתאמין? להאמין פירושו אני משקר. אני מזדהה עם דבר אחד שהוא לא נכון. יש פה פיל, נגיד, תראי, זה או שיש, או שאין, או שאת לא יודעת. אבל להאמין, למה שאני אאמין? למה שאני אאמין? מאיזה סיבה? אני אגיד את האמת, לא יודע. שואל לי מפה שאלה, תגיד, לא יודע, אני מאמין. אבל זה שאני מאמינה שיש פה חדר, אז בגלל זה יש פה חדר. אם לא הייתי מאמינה שיש פה חדר, לא היה פה חדר. אוקיי, מה את בא לומר בזה? אז כאילו, איך אנחנו ממשיכים ליצור את המציאות שלנו אם אנחנו לא מאמינים בשום דבר? אני תכף אסביר לך תשובה לשאלה הזאת, בסדר? זו שאלה אחרת, אבל אנחנו קודם כל מסבירים, ולכן, ולמה את רוצה להמשיך ליצור את המציאות הזאת? כי את מאמינה שאם תהיה מציאות, תהיה לך יותר טוב. אז לא צריך, ולכן, אל תאמיני בשום דבר, ואל תמשיכי ליצור את המציאות. מה אכפת לך? אם אין לך שום אמונה, מה אכפת לך אם תמשיך המציאות או לא? ומה היית עושה? אבל אם אין לך שום אמונה, מה אתה צריך את המציאות? אם אין לך שום אמונה, מה אתה צריך? מה אכפת לך? מעכשיו תפסיקי להאמין שיש חדר, ויותר לא יהיה חדר. מה אכפת לך? אני ידעת, אבל לתוך חדר. לא, רגע, רגע, שנייה, את מבינה? את כאילו מהתחלה פה מניחה איזו הנחה, שאנחנו צריכים שיהיה המשכיות לחדר, שזה צריך, ואת אומרת, רגע, אבל אם אני לא אאמין, איך אני איזה? אבל אם לא תאמין לי בכלל, אז גם לא צריכה שום דבר. מה את צריכה? מה הבנת אותי? זה בדיוק כמו קודם. זה בדיוק כמו... אז אתה אומר שהמציאות מלכתחילה תתקיים גם אם אני אאמין וגם אם לא, אז מה זה משנה אם אני אאמין? אני אמרתי שמהצד שלך, אם אין לך שום אמונה, אף אחד לא יכול לאיים עליך בשום במשהו. ולכן אתה לא צריך... רגע, ואם אני לא אאמין, אז איך אני אסתדר? למה אתה צריך להסתדר? מה זאת אומרת? כי אני לא רוצה לא להסתדר. כי אתה מאמין שאתה צריך להסתדר. מה זאת אומרת ממה שאמרת לי... הפוך ממה שאני חושבת. הפוך ממה שהיא חושבת. כאילו כל מה שאתה חושבת... כל מה שהיא חושבת... חושבת זה כמו מאמין כאילו? אבל אולי מה שאתה חושב בו זה גם האמת? אולי זה אמת. אבל איך אתה לא יודע שזה יודע? יש בטוח שזה ככה ויש אני מאמין שזה ככה. בעצם יודע זה אומר חווה? זה אומר שאנחנו נדבר על זה עוד מעט. מה את הבנת? את אמרת, תקשיבי, את שואלת שאלה שיש לה תשובה. את אומרת, אם אני אהיה בלי אמונה בכלל, אז איך אני אגש לדלת לפתוח אותה? בסדר? למשל, אני מבין אותך. ויש לזה תשובה. אבל אני רוצה שתביני משהו אחר. אם לא יהיה לך שום אמונה, אז גם לא תצטרכי לגשת לדלת לפתוח אותה. אבל אם אין לך שום אמונה, את בבת אחת מפסיקה את כל המשחק, נכבה העולם, מורים סגרו את השנטר, אין, כלום. נגמר לך הבעיות, את לא צריכה יותר לחיות כאן, לא צריכה כלום, נגמר. אז מה הטעם של העולם בכלל? מה הטעם של העולם בכלל? אבל זה כמו שם שאני כאילו צריך. זאת שאלה אחרת. זאת שאלה אחרת. אבל זה שאלה אחרת שיכולה להיכנס באותו הסבר. ברור שהיא קשורה, נכון? לא, אני אתן לזה תשובה. לא, זה בכלל שאלה אחרת. יש איך אני אמשיך לחיות, ויש אם כך, אז למה העולם קיים? מהצד שאין אמונה, אז גם אין שאלה למה העולם קיים. כי אתה גם לא בטוח שהוא קיים. לא אמרתי לא קיים, אתה לא בטוח. לא יכול להיות, כי הוא לא קיים, אתה בטוח שהוא לא קיים? לא, אתה לא בטוח שהוא קיים. יכול להיות יש לנו מסכות. מה הבנתי? תסבירי. הבנתי ש... דמייני את עצמך בלי שום אמונה. שום אמונה בשום דבר בעולם. יש לך איזו שאלה? תחשבי בהיגיון. אז למה את שואלת שאלות? כי את מדמיינת את עצמך בלי אמונה מסוימת ועם אמונה אחרת. זאת אומרת, ואם אני לא יאמין שזה דלת, איך אני אמשיך לתפקד? זאת אומרת, עדיין את עם אמונה. אבל אני בלי שום אמונה. אני יודע שזה דלת. אתה, ברור, אתה אלוהים, אתה יודע שזה דלת. אתה אומר לי להיות כמו משוגע ברבנן באיזשהו מקום. לא, לא, דוגמה נתתי לך, שלא מבחינתו זה לא דלת. לא, ומבחינתו זה פיל. כן. אבל זה עדיין משהו, אני אומר לך שלא תפקיד. אני אמין במשהו. קלטת. אתה מתחיל לדמיין שהוא איזה ג'ירף? אתה צריך שהברבנה ללמד ממך, יגידו, אתה רואה? מחלקה ראשונה צריך. לא ראשונה. אחי, שלא ימצאו מחלקה, יגידו, שום מחלקה לא מתאימה.
רגע, טוב, בוא נמשיך, הלאה. רגע, לא, מה הבנת? תסבירי מה הבנת. ש... שאם אני לא אמין בכלל, אז מלכתחילה לא תהיה לי כאילו שום שאלה. אם תשחררי את השכל, באותו נגמר לך כל השאלות, כל הבאות, כל התשובות, הכל נגמר. הלאה. וכל שכל זה אמונה בתכלית, כי אתה מזדהה עם הסובייקטיבי והופך אותו לאובייקטיבי. ואמונה היא תמיד רעה, משום שמהותה היא שקר. כי איש אמת שאינו יודע איזה דבר, הרי שיש לו ספק לגבי אותו הדבר, בינם שהוא אמיתי, ושואלים אותו שאלה והוא לא יודע, הוא אומר, אני לא יודע, זאת האמת שאתה לא יודע. אך אמונה בשום מצב אין לו, בינם שהוא איש אמת הוא אף פעם לא מאמין. אם אתה רק איש אמת, אין לך, מה זה אמונה? מה קשור אמונה בכלל? וכאשר האדם לא יודע איזה דבר בוודאות מוחלטת ובשלמות מוחלטת מבחינה אובייקטיבית, אין לו לאדם להאמין בשום דבר, אלא להיות בספק. כי זאת האמת שיש ספק. והאמונה היא תמיד שקר. אני אומר לך, שואל שאלה, אומר לך, תסתכל לתוך אחת, תיתן לי תשובה הכי אותנטית שיש. מה התשובה? לא יודע. נכון? אז זאת האמת. אבל אתה אומר, לא, מה, אני לא יודע, אז אני מאמין שככה, מאמין שככה. זה נקרא לשקר. כי אתה לא באמת מאמין, אתה בתוכך יש, כאילו בתוכך, מה באמת, באמת, באמת? ומה זה? לא יודע. אז תגיד שאתה לא יודע, מה אתה הולך סחור סחור? זאת אומרת, אתה צריך להיות פסימי. אבל אתה אומר, מה? פסימי אמרת? פסימי. אתה לא, עוד פעם, את מתחילה בהגדרות. אין הגדרות. אין פסיבי, אין אקטיבי, שום דבר. אתה צריך להיצמד לאמת. האם אני הולך, האם אני צריך, נגיד שמישהו מאיים עלייך משהו, מה מאיים עלייך? אני אדומה לך לזרוק אותך מהדירה, נניח. את מפחדת. מסתכלת לתוכך, את אומרת, רגע, אז מה אם הוא יזרוק אותי מהדירה? אומרת, לא, מה זאת אומרת? שלא יזרוק אותי מהדירה. אני אומר לך, אז מה אם יזרוק אותך מהדירה? את אומרת, אבל זה לא טוב. אני אומר לך, הפתוחה שזה לא טוב. אומרת, כן, זה לא טוב. אני אומר לך, הפתוחה באופן מוחלט שזה לא טוב? לא יודעת. אז תגיד את האמת, עכשיו אם את באמת לא, עכשיו אם היית מסתכלת פנימה עומק עמוק עמוק עמוק, לא יודעת. אז אם אני לא יודעת, אז אני לא יכולה לפחד ממנו. נכון? אבל את אומרת, לא, אבל אני מאמינה שזה רע. אז תסבילי. הבנת? וגם אם הוא ייתן לך דירה, אז תגיד, אה, איזה כיף לי, איזה כיף לי, הוא נתן לי דירה. אבל למה זה נהיה לך טוב? כי את מאמינה שאת צריכה את זה. אבל אם אין לך שום אמונה, אז גם לא אכפת לך, אם הוא נתן לך לדירה, לא אכפת לך, לא אכפת לך כלום. אבל זה דבר, אז גם אני מאמין, אני מאמין שכלום לא יעשה לי טוב. זה גם אמונה. אבל אם אתה מאמין שכלום לא יעשה לך טוב, גם טוב לך. בסדר. בסדר, בסדר, אתה בשלמות. אם אתה אין לך שום אמונה, אתה אחד. כן, ששפרת. אתה מחוץ לשכל. אם אין לך שום אמונה, אתה מחוץ, אתה אפילו לא מאמין שיש ואין זה נפרד, אז אתה מחוץ לשכל. אתה לא מאמין לשכל של עצמך, ואז נגמר המשחק. אם אתה לא מאמין לשכל של עצמך, אתה מרוץ למשחק. לא, אבל איך... אבל שנייה, עצור, עצור. רגע, שנייה. איך אני פועל במשחק? זה מה שהיא שאלה. ואתה לא פועל במשחק. מה אכפת לך איך אתה פועל במשחק? אנחנו אמרנו שסגרנו את המשחק. כמו אני אומר לך, תקשיב. אתה עכשיו בתוך חלום. אתה אומר, תקשיב, והוא מנסה לחסל אותי. אני אומר לך, תקשיב, לך לשם, תלחץ על הכפתור, אתה מתעורר. אתה אומר, רגע, אבל אם אני אתעורר, מה עם הוא שמנסה לחסל אותי? מה הבנת? הבנתי מה שסיפר. תסביר. אם אני בתוך חלום, נכון? ואתה נשאל, שמה, הוא רוצה כאילו להרוג אותי, אבל אני נמצא בלא כלום. לא, ואני אומר לך, מה אני אומר לך? אתה אומר לי, אבל הוא רוצה להרוג אותי. מה זה שווה לך שהוא רוצה להרוג אותי, כאילו? לא, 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 לא. אתה בא אליי, אומר לי, תקשיב, הוא מנסה לזרוק אותי מהבית. הוא רוצים להרוג אותי. הוא מתעלל בי. הוא אומר לך, תקשיב, יש שם בחדר, לך תיגש, תלחץ על הכפתור. אתה מתעורר מהחלום, אתה עובר למציאות אחרת. אז אתה אומר לי, רגע, אבל אם אני אתעורר למציאות אחרת, מה אני אעשה אם הוא שמנסה להרוג אותי? זה מה אני אומר לך, אני אומר לך, תקשיב, לא תאמין בשום דבר, כי ביט את כולנו נעלמנו. אתה אומר, רגע, אבל איך אני אמשיך לדבר איתם? נכון. אבל אין אנשים, מה? מי זה לדבר איתם? נשמע עצוב כזה. עצוב? למה? למה זה עצוב? פתאום אין כלום, הכל לא שווה כלום. אני לא אמרתי לא שווה כלום. ככה אנחנו מתארים. לא שווה כלום. אני מצליח לתאר את זה בראש. כשאתה עושה השוואה עם השכל שלך לכלום, אתה אומר, מה זה משעמם זה כזה. אבל אם אתה בכלום, אתה גם לא יודע שזה משעמם. גם אין דבר כזה משעמם. כלום, כלום. תחשוב שאני
מוחק לך את התודעה לגמרי. כמו בסרט תראי, זה רואה אותך איך, נמחקת, נכון? עכשיו, נגיד שאני מוחק אותך, אתה יכול להיות עצוב, אתה יכול להיות שמח, אתה יכול להיות משעמם, אין, לא קיים. אתה לא עצוב, לא שמח, לא מאושר, לא... מה הבנת אתה? לא, מה הבנת? אני אומר שאתה אומר, אבל אם לא יהיה כלום, זה עצוב. אבל אם אתה לא קיים, זה לא יכול להיות לך עצוב. השאלה אם יהיה לי תחושות? כלום, נגמר, זהו, סגרנו. מה זה זה כלום? אתה מת חי. לא מת חי, נגמר. אני לא מצליח להבין את זה פה. בסדר, אתה לא יודע שאתה קיים. זה הכל, נגמר הסיפור. אבל גם אני שומע אותך. אם אתה לא יודע שאתה קיים, אתה לא יכול לדעת שום דבר נוסף. אז איך הוא יפעל בעולם? אין עולם, מי יפעל? אין עולם, אין יפעל, נגמר. הנה, עכשיו אתה כאילו, הוא מדבר איתנו. אך פחד לי. אני לא מדבר איתך, אתה לא מדבר איתי. אני מדבר עם עצמי, וגם אם אתה אומר, אין לי כוח. תגיד לי, אתה מוכן להתרכז? הוא גם הולך לישון ואוכל, זה גם לא... בסדר, אני מנסה, לא שאני מסתכל עליו, אני רוצה להבין, הגעתי לכלום. הכלום הזה באיזשהו מקום זה כמו מה... אתה רוצה להתרכז. אני מנסה להסביר לך, שאם תלך עם האמונה עד הסוף, השתחררת לגמרי, ואתה אומר, כן, אבל אם השתחרר לגמרי, מי יטפל בעבודות שירות? אני אומר לך, אבל אתה לא צריך יותר, אין עבודות שירות, נגמר, זהו, סופי. סגרו את החברה, אתה אומר, לא, אבל אם יסגרו את החברה, מי יענה ללקוחות? אני אומר לך, אין, נגמר. אז עכשיו תגידי שתגיע לזה, תדע. כי אני מסביר עכשיו, לא מה שתגיע, תדע, אני מסביר עכשיו. עכשיו שתגיע, תדע, ועכשיו אני מביא אותך לשם בדמיון, ועכשיו אתה יכול לדעת. זה נכון, שתגיע, תדע, ועכשיו אני אקח אותך לשם במחשבה, ועכשיו אתה תדע. אתה תמיד עדיין מנסה בשיפוטיות שלנו לשפוט, אם אני אהיה בלי שכל, איך אני אתפקד? אבל את זה עצמו, אבל את זה עצמו אתה שואל בשכל. אבל אם אתה בלי שכל, הדבר האחרון שאכפת לך זה איך תתפקד. ואז אתה לא תאמין למראה עיניך. זה יתפקד לבד. לא, לא, נגמר, נגמר, אין יתפקד לבד. ואני לא אתפקד לבד, נגמר, זהו, סופי, נגמר. Game over. אנחנו חוזרים, אנחנו... לא. אנחנו חוזרים. אנחנו רוצים לשאול למה אני רוצה, למה שאני אגיע לזה, למה אני צריך. לא, הגעתי לזה. אל תגיע לזה, אל תגיע לזה. אני מסביר לך, אתה אופציה. יום אחד עם האסך, אני מסביר לך אופציה לכבות את העולם. זה הכל. ועד מה קורה? מה זה לכבות את העולם? תקשיב, יש, בוא נגיד שאני רוצה להביא אותך למצב שתחזור להיות מה שהיית לפני שהיית. מה זאת אומרת שהיית לפני שהיית? לפני המפץ הגדול, לא היית, נכון? איך אפשר לחזור לשם? יש מלא אנשים שאומרים, הלוואי תחזיר אותי לשם, נכון? אני מסביר לך את האופציה. היא אומרת, האם אתה לא תאמין בשום דבר? מה ההבדל בין מה שאתה אומר, למה שגם אני תוקע להציג כדור בראש, אז אני לא מבין כלום, לא חווה כלום. אתה מבין? קודם כל אתה מבין. קודם כל אתה עדיין קיים, בצורה כלשהי. אני קיים בצורה כלשהי. כן, אני אומר שאתה תגיע למצב, תקשיב, בוא נלך על הקונספט שאומר, יש לך תודעה. בוא לא נחזור לזה עוד פעם. בעיקרון, התודעה שלך, אתה רוצה להשמיד אותה. אם אתה תוקע כדור בראש, זה לא בתודעה. נכון? ואם נגיד שאין תודעה, נגיד, זאת אומרת שמי מודע? הגוף. אז גם אם ראית כדור בראש,